לחץ סביר וכו' וכו'. אלה כל הקוביות שנמצאות מחוץ לטורבינה. וכאן למעשה אנחנו רואים את כניסת האוויר, ומפה אפשר לראות חלק העגול, זה היציאה של הגזי פליטה בתוך הטורבינה. אתם יכולים לראות, יש לזה צורה כמו של להבה, כי ככה מתנהגת בזרימה של גזי הפליטה. וכאן גזי הפליטה נכנסים לתוך הגוף. בתוך הגוף יש תחנה קטנה. ואז כל שתי טורבינות יש תחנה קטנה, ומכאן אנחנו יכולים לגעת בתחנה, צריך להפחית את הלחץ, צריך לסנן אותו, יש הרבה דברים שצריך לעשות כמובן, כמו שמשתמשים. הוא לא נכנס וישר זורם, הלחצים פה הם לחצים אחרים. בסדר? אז זאת היא חוות הגז. טורבינה, אתם כבר אפשר לשאול אתכם שאלות על הטורבינה? יאללה. פרנסות. כן? נדעת פרנסות? אז אוקיי, אז... לא מבטיחים לדעת מה משהו? אנחנו רואים כאן? לעבוד, את הטורבינה, ערובה. לא ראינו איך אנחנו מוצאים את החשמל מהטורבינה. מה קורה כאן, נכון? ראינו את הטורבינה, אבל בסוף אנחנו צריכים להוציא את החשמל. עכשיו אנחנו נמשיך ונראה את הגנרטור. ויציאה מהגנרטור של הטורבינה, וראינו את ה... ובטח בשנה, בכל שכונה ושכונה יורד למתחים של ה-220, של ה-400. נמשיך מפה, הטורבינה נמצאת בתוך החדר הזה, מקבלת את הצינור בתור בלחץ גבוה. שבין שני הטורבינים, אתם רואים את הפסה השחור, שם נכנסים הגזים, הקיטור, אחרי שהוא יוצא מהטורבינה. פה אנחנו משחררים את החום הנותר. בכניסה, נכנסים זורמים בצינורות, מקררים את הקיטור ויוצאים את החום. כאן זה כל המעבר. שבכל אנחנו מכניסים מים קרים